זכור את אשר עשה לך עמלק, נצטווינו. אנו זוכרים ואנו נלחמים. It's an entire nation out there that is responsible. It's not true. This rhetoric about civilians not aware, not involved, it's absolutely not true. אין חשמל, אין מזון, אין מים, אין דלק. הכל סגור. אנחנו נלחמים בחיות אדם ואנחנו נוהגים בהתאם. Very puzzled by the constant concern which the world is showing for the Palestinian people and is actually showing for these horrible, inhuman animals who have done the worst atrocities that this century has seen. אז לא תחזור להיות מה שהייתה וחמאס לא יהיה. חסל את הכל. مع هيك وحوش بشرية رايحين نتعامل كيف لازم. إسرائيل فرضت إغلاق كامل على غزة. هناك إسرائيليون يعني وصفوا الفلسطينيين في غزة وصفوهم بأنهم حيوانات بل أقل من حيوانات. أنا لا أسويهم بالحيوانات لأن هذا تحقير للحيوانات. هذا رأيك دكتور مردخاي؟ نعم هذا رأيي. تكسחו אותם כמה שיותר, שלא להשאיר מהם זכר. שלא הם, לא אמא שלהם, לא הילדה שלהם, לא התינוקות שלהם. אסור להם לחיות לחיות האלה. אתה יש לך שכן ערבי, אתה לא תחכה שהוא יבוא אליך הביתה. תיכנס אליו הביתה ותירה. תראה, לצורך לא, אתה חושב שאנחנו יכולים להרוג מאות אלפי פלסטינים ברצועת עזה והדבר הזה יעבור? תראה, עכשיו בתקשורת הזרה יוצאת הודעה בשם ישראל שמיליון פלסטינים כבר ירדו מדרום הרצועה דרומה, וכל מי שנשאר שם נחשב כמחבל. תשמיד את עזה עכשיו, עכשיו. עזה הופכת לדרזדן, כן. הארץ שלנו. כל הארץ. כולל עזה. כולל הלבנון. כל הארץ המובטחת. אנחנו גוברים עזה. אנחנו